הנה סרטון. זה נועם ואלה והם בני חצי שנה. נכון? כן. הם חברים טובים. שלום. פאפה. נכון, כן. נכון אוקיי. אתה צודק? כן, את נותנת לו יד. נעים את נותנת לו מאוד. יד פתאום? אתם מתוקים. תחזר, אתה זוכר? מדהים. דיברנו על לחזר? תראה מי שוכבת פה לידך. איזה יפה, תראה. זה לא מוצא חן בעיניך? היא לא מוצאת חן בעיניך? אני רוצה לבוא אליה כשאני ערני. אתה מתוק. וגם את מתוקה. כן, את מנסה להגיע למצלמה. עוברת לשם. מה קרה מתוקי? מה קרה חמודי? הוא מתלונן, מספר לנו. אלה! אתה רוצה ללכת לאכול?